בבית החולים הדסה עין כרם בירושלים, ראש הממשלה בנימין נתניהו הודיע שבכוונתו לתאם פגישה בין הרופאים והרופאות שהתפטרו לבין שר הבריאות יעקב ליצמן, שדורש מהם לחזור לעבודה. בינתיים מחליפיהם של הרופאים והרופאות במחלקה ההמטו-אונקולוגית בהדסה מנסים לשדר לציבור שהכל בסדר. הנה הדיווח של כתבנו בירושלים יוסי אלי. המשבר בבית החולים הדסה עין כרם הגיע היום אל שולחנו של ראש הממשלה לאחר פניות מצד רעייתו שרה ומצד חברי כנסת. נתניהו הודיע כי יתערב במשבר במחלקה ההמטו-אונקולוגית ויקבע פגישה בין הרופאים והרופאות לשר הבריאות ליצמן. אנחנו מבקשים רק דבר אחד, בשיא הצניעות, תנו לנו לעבוד. היום התייצבו זה אחר זה הרופאים והרופאות המחליפים בבית החולים הדסה אל מול המצלמות. גם היום, שאנחנו מרחק של למעלה מעשרה ימים נטישה של הרופאים, אנחנו מצפים שהרופאים יחזרו, הם או חלקם. שישה רופאים ורופאות ושלושה מתמחים התפטרו בשבוע שעבר מבית החולים, במחאה על החלטתו של מנהל בית החולים פרופסור זאב רוטשטיין, לטענתם להפנות ניתוחי ילדים למחלקות המבוגרים ולהעדיף ניתוחי ילדים מחול שהתאשפזו במסגרת הרפואה הפרטית. לא הייתה ולא תהיה תוכנית לאחד את המחלקות להשתלות מח עצם ילדים ומבוגרים. המשבר בהדסה הגיע גם למסדרונות הכנסת, כשחברי הכנסת איילת נחמיאס ורבין ויהודה גליק קראו לנתניהו להתערב במשבר. אשת ראש הממשלה שרה נתניהו הודיעה לי שהיא ביקשה מבעלה והיא עצמה נרתמת לנסות לפתור את הסכסוך המשבר הקשה הזה. אי אפשר להסתפק בפתרון הטלאי הטלאי שבהדסה. צריך פתרון אמיתי לילדי ירושלים. הוא מצידו השיב להם בדף הפייסבוק שלו כי כבר עשה זאת. עכשיו קורא השר ליצמן לרופאים שעזבו את בית החולים לרכז את דרישותיהם כדי לנסות ולשכנע אותם לחזור לבית החולים. אלוף במילואים אמירם לוין מתמודד בימים אלה.